אני רוצה קודם כל לברך את אלעד ועמותת הצלחה על 10 שנות פעילות. אנחנו עובדים ביחד, אני חושב, מ-2011. התחלנו עם ההליך בעניין כהן פיתוח, תביעה ייצוגית שמומנה גם על ידי הרשות, ונקבעו בהלכות, אני חושב, חשובות. אולי הכי חשובה היא עצם האפשרות, נראה לי התביעה הראשונה, נכון אלעד? שהוקרה עצם האפשרות של ארגון, כמשמעותו בחוק תובענות ייצוגיות, להגיש תביעה ייצוגית. אני חושב שזאת התפתחות מאוד מאוד חשובה, אני מאמין מאוד באפשרות הזאת, שאחרי זה גם היו תביעות נוספות שנקטו באפשרות שפותרת כמה מהכשלים המובנים בתחום של תובענות ייצוגיות, ואני שמח. אלעד עושה לנו גם חיים קשים בכובע אחר שלנו, כלומר בתחום של התביעות אנחנו משתפים פעולה, בתחום אחר הוא ממרר את חיינו בבקשות חופש מידע חשובות מאוד, שאנחנו משתדלים גם כן לשתף פעולה ככל שאפשר. וזה לעניין הברכות. אני רוצה לפרק, דיברו פה, היו פה הרצאות מאוד מעניינות על נושאים קצת כללים, אני רוצה לפרק סוגיה אחת, הפאנל הזה הוא על מדיניות רגולטורית, אני רוצה לקחת סוגיה אחת שבה אנחנו עוסקים, שגם קרובה לליבי, וקצת לפרק אותה, וזאת המדיניות הרגולטורית של הרשות בעניין האכיפה הפרטית. אז אני אתחיל קצת באכיפה פרטית, אכיפה בכלל של דיני חברות ודיני ניירות ערך, קצת מתחבר למה שהשופטת רונן אמרה בתחילת היום. יש לנו, כולנו מכירים את אפשרויות האכיפה השונות. יש אכיפה פלילית, אכיפה מנהלית ועיצומים כספיים. אלה כלי האכיפה המוכרים של רשות ניירות ערך. המשותף להם, כמובן כל אחד לפי המדרג, העבירות החמורות הולכות לפלילי, העבירות החמורות פחות, או עם יסוד נפשי של רשלנות הולכות למנהלי. עיצומים כספיים זה איזושהי אפשרות אכיפה שדומה ל... יותר טכנית, להפרות טכניות שמוטלים במסגרתה כנסות. כל אלה הם אפשרויות אכיפה שהרשות נוקטת בהם, שהרשות מאתרת את ההפרות, יוזמת אותם ומנהלת אותם. ולצד כל הדברים האלה יש גם את האכיפה הפרטית, והקפתי אותה בעיגול כי היא יכולה להיות במופעים שונים, כלומר יכולה להיות לפני כל אחד מההליכים האלה, או במקביל אליהם, או אחריהם. דרך אגב, אם כבר לציין את זה, אולי עוד לשכלול האכיפה הפרטית שגם העמותה תרמה לה, אם היינו מסתכלים, אם הייתי עושה את ההרצאה הזאת לפני 6 שנים, אז הייתי אומר לכם שבדרך כלל האכיפה הפרטית היא עוקבת אחרי הליכי האכיפה של הרשות. כלומר, תובעים ייצוגיים מסתכלים בדיווחים המיידיים, או מסתכלים באתר של הרשות, רואים איזשהו הליך אכיפה שאנחנו עושים, ואז רוכבים עליו. ובשנים האחרונות, עם השתכללות האכיפה הפרטית, אנחנו רואים גם את המקרים ההפוכים. כלומר, יש לא מעט תביעות ייצוגיות, תביעה בעניין הוט למשל, תביעות נוספות, שקודם כל הייתה אכיפה פרטית, שבעקבותיה הרשות נקטה הליכי אכיפה. אני חושב שזה גם עוד כבוד להשתכללות גם של השחקנים וגם של ההליכים עצמם. בית משפט הכלכלי כמובן תרם לכך. כלומר, יש לנו את אלה אפשרויות האכיפה של הרשות. קצת מספרים, אני ירוץ עליהם ממש בגלל שאין לנו זמן. תביעות ייצוגיות, רק שתבינו את הפרופורציה, אנחנו מדברים רק על תחום ניירות הערך. תביעות ייצוגיות בכלל הם בבום רציני בשנים האחרונות, המספרים קצת התייצבו סביב 1,500 בקשות אישור לשנה, מתוכם התביעות שמעניינות אותנו כרשות ניירות ערך, 25-20, בערך 2.5-3% מהתביעות. תביעות נגזרות, גם מספרים שגדלו אבל עדיין קטנים, אנחנו מדברים בערך על 50 הליכים ייצוגיים או נגזרים שנפתחים בתחום דיני החברות ודיני ניירות ערך בשנה. נשמע מעט, אבל אני לא חושב שזה מאוד מעט אם אנחנו מתחשבים, שמים מול זה את הליכי האכיפה של הרשות. כלומר, הליכי האכיפה של הרשות, מדובר בערך ב-10 תיקים פליליים ו-10 הליכים מנהליים בשנה, כלומר 20 הליכים מול 50 הליכים פרטיים, כלומר יש פה משמעות גדולה מבחינת הנפח. ולמה זה מעניין אותנו? למה האכיפה הפרטית מעניינת את הרשות? הרי המחוקק אמר לשוק לבצע את ההליכים האלה, ולרשות יש את הכלים שלה. אפשר לשאול את השאלה במקומה למה זה מעניין אותנו. אז יש מספר סיבות. קודם כל זה מגוון את אמצעי האכיפה. כלומר, יש לנו עוד אמצעי אכיפה. אנחנו חושבים, מאמינים בגישה שכל הפרה צריך להתאים לה אמצעי אכיפה הולה, מידתי, ויש לנו פה עוד אמצעי בארסנל, אמנם שאנחנו לא מפעילים אותו, אבל שהוא קיים. דבר שני, אכיפה פרטית מטפלת בהפרות שהרשות לא. כלומר, לרשות גם יש מגבלת סמכות, למשל הפרות חוק חברות, זה הפרות שהרשות לא יכולה לטפל בהן, היא יכולה לכל היותר להגיד לחברה תוציא דוח מיידי, ש...
עסקה כך וכך לא אושרה, או לדעתנו לא אושרה ברוב הדרוש, אבל היא לא יכולה לעשות מעבר לכך. יש גם הפרות שהרשות לא מטפלת בהן, לא בגלל שאין לה סמכות, אלא בגלל שלמשל אין לה משאבים, אז גם הפרות כאלה יכולות לזכות לטיפול רק על ידי האכיפה הפרטית. היא מקדמת מטרות אכיפה קלאסיות, גם השופטת רולן דיברה על זה, הרתעה, פיצוי וכיוצא בכך. היא מפחיתה עומס מהרגולטור, אם היא פועלת כמו שצריך ומייצרת הרתעה והכל, אז היא מפחיתה את העומס מאיתנו. היא מהווה קטליזטור להליכי אכיפה אחרים, כפי שדיברתי קודם. אכיפה פרטית יעילה, הליך שאנחנו לא זיהינו, מגישים תביעה ייצוגית, אנחנו מתעוררים, יכולים להגיש, לפתוח בחקירה או בהליך משלנו, גם זה טוב. אם מסתכלים, מפתחת את הדין, אם מסתכלים שנים אחורה, שנים בודדות אחורה, על ההלכות המרכזיות בדיני ניירות ערך ודיני חברות, אנחנו רואים שהם לא יצאו בדרך כלל מההליכים הפלילים. הם יצאו מתביעות נגזרות, מתביעות ייצוגיות. חשוב מאוד. ויותר מכל, היא מפצה את הנפגעים. הליכי האכיפה שלנו הם חשובים והם מרתיעים והם עושים הרבה דברים. דבר אחד הם לא עושים, הם לא מפצים את הנפגעים. מי שנפגע לא יקבל כסף במסגרתם. אבל היא גם בעייתית בעיניים שלנו. מהסיבות המוכרות של תביעות ייצוגיות ונגזרות, מי שמכיר, יש שלל ניגודי עניינים, לפעמים יש תביעות שמוגשות, תביעות חסרות בסיס שמוגשות, תביעות סחטניות מה שנקרא, רק כדי שעורכי הדין או התובע המייצג יקבל פיצוי, יש תביעות טובות שלא מסתיימות טוב, בגלל שלל ניגודי עניינים של בדרך כלל מתקיימים בשלב הפשרה, אני לא יעמיק, אבל יש שלל בעיות מובנות בהליך הייצוגי והנגזר, שגם החוק מנסה להתמודד איתם, ובתי המשפט כמובן, וכולם, הן מרובות חסמים, יקרות, מורכבות, מבוססות תמריצים כלכליים, כלומר, גם אם אני חושב שתביעות ייצוגיות הן חשובות, ואני חושב את זה, אז אנחנו, אני לא יכול לנחש איזה תביעות ייצוגיות יוגשו. יכול להיות שאני בתור רשות רוצה שיוגשו תביעות ייצוגיות מסוימות, אני חושב שיש כשל נקודתי בתקופת הזמן הזאת בתביעות בתחום הגילוי, אבל השוק דווקא מגיש תביעות בתחום אחר, כי הוא חושב שהן יותר משתלמות עבורו וכיוצא בזה. ולכן כשאני בתור רשות אני מסתכל על התחום הזה ואני אומר איך אני יכול לטפל בו, כי ראינו שמצד אחד הוא מאוד מעניין אותי ומצד שני אבל יש בו כל מיני בעיות, אז יש כמה גישות אפשריות. אני יכול להגיד, אני רוצה להיות הכי מעורב שיש, אני רוצה להגיש תביעות ייצוגיות, להגיש תביעות אזרחיות, משהו שהוא לא עושים אותו, אבל הוא לא בלתי מתקבל על הדעת מבחינה תיאורטית, ואני חושב שכשסרטטו את חוק תביעות ייצוגיות הוא גם היה על הפרק. מהצד השני, אני יכול להגיד, אני מתעלם משוק התביעות האזרחיות. כלומר, יש את הליכי האכיפה של הרשות, יש את הליכי האכיפה של השוק, והדברים אינם קשורים. דרך אגב, זאת גישה שאני חושב שמסתכלים בפועל, אז תראו רגולטורים אחרים, אני יודע, מפקח על הבנקים, אני לא חושב שיש לו, גם לא פונקציה כמו ברשות, לא אומר את זה בביקורת, כן, זו החלטה שהיא לגיטימית, גם לא פונקציה כמו ברשות ניירות ערך שנועדה להתעסק עם התחום הזה, וגם לא ראיתי הרבה עמדות שהוא מגיש, או יוזמה שהוא נוקט בהקשר הזה. גישה לגיטימית, ויש גישת ביניים. אני אומר, אני אנסה להיות מעורב באופן ממוקד, באמצעות הכלים שיש ברשותי, על מנת לנסות להעצים את היתרונות שבאכיפה הפרטית, ומצד שני, לנטרל את הקשיים שיש באכיפה, זאת הגישה שאנחנו נקטנו בה. ולמרות, אני אפרט רגע את היתרונות והחסרונות בגישות האחרות, כן? אם אני כמובן מגיש את התביעה בעצמי, אז יש לי שליטה מלאה על המקרים שמגיעים לאכיפה, יש לי שליטה מלאה על מינון האכיפה, אני יכול להגיש איפה שאני רוצה, לא להגיש איפה שאני לא רוצה, אני שולט על איכות הייצוג בתיק, כלומר, אם אני מנהל את זה, מנטרל את ניגודי העניינים, אבל מצד שני זה מנוגד, אני חושב, באיזשהו אופן לתפיסה הכללית, כן, שהאכיפה הפרטית תתבצע על ידי השוק, זה כמובן דורש משאבים, זה מכניס את הרשות לזירה של הליכים אזרחיים, שיש לזה השלכות שונות, וכמובן, אני לא אגע בזה, יש גם אפשרות במסגרת האכיפה המנהלית לפצות את הנפגעים, ולכן זה עשוי קצת להתנגש עם הדבר הזה. הגישה ההפוכה היא הגישה המקובלת של אי מעורבות בכלל, היא גישה שתואמת, אני חושב, את רוח החוק והשיטה, היא הכי נקייה אולי. מצד שני, אני מוותר על כל רתימת היתרונות של הדבר הזה לצרכים של הרשות, אני מותיר את כל החששות של ניגודי העניינים שכרוכים בהליכים האלה, השוק יכול פתאום להשתגע מבחינת מינונים, איכויות, איכות פשרות שאין עליהן פיקוח וכיוצא בזה. הגישת הביניים שהיא המעורבות המוגבלת, אנחנו, שזאת הגישה שהגדרנו לעצמנו ושבה אנחנו נוקטים, יש לה שלוש רגליים. היא סלקטיבית, היא אקטיבית, והיא, אנחנו מנסים לשלוט על העיתוי שבו אנחנו מעורבים. סלקטיבית,
כלומר, אנחנו לא מעורבים בכל ההליכים, יש הליכים שבעיניים שלנו או שהם קטנים או שהם מתנהלים כמו שצריך, או שאנחנו מטעמים אחרים לא רוצים, טעמים של משאבים לא רוצים להתערב בהם, אז אנחנו מעורבים רק בחלק מההליכים. היא אקטיבית, כי במקרים שאנחנו מעורבים ואנחנו מזהים שצריך את המעורבות שלנו, אנחנו מנסים לפתור או את הקשיים או את ניגודי העניינים שציינתי קודם, אם באמצעות מימון, למשל תיקים שצריך בהם חוות דעת והם לא היו מוגשים ללא חוות דעת, אז אנחנו מסייעים במימון חוות הדעת, אם זה תיקים שאנחנו רואים שהפשרות בהם הם אולי בעייתיות, אנחנו מעורבים מאוד בשלב הפשרה, מגישים עמדות וכיוצא בזה, וגם לפעמים מתייצבים בהליך עצמו. ומבחינת העיתוי, אנחנו מנסים לעשות את זה גם בשלב שבו המעורבות שלנו שהיא מוגבלת, היא תהיה הכי דרמטית. בדרך כלל השלב הזה הוא או לפני הגשת התביעה, מנסים לטייב את התביעה, נפגשים גם עם התובע ועורך דינו, ולפעמים מסבירים להם שאחת מהעילות למשל היא אולי לא טובה, ואז הם מגישים רק בעילה הטובה, ונכנס למערכת הליך שהוא יותר טוב, שזה דבר חשוב, במסגרת הפשרות, שזה שלב נוסף שאנחנו חושבים שהוא מאוד דרמטי, אנחנו גם נפגשים עם עורכי הדין, ועם התובע, ולפעמים הם מציגים לנו את המתווה, ואנחנו מדברים על זה. כלומר, במקומות שאנחנו חושבים שאנחנו יכולים להיות הכי יעילים, כשהמטרה המשותפת של כל הדבר הזה היא כמובן להקטין את החששות ואת הקשיים והחסמים, כמו שאמרתי קודם, אם זה בכסף אז לנסות לממן, אם זה בניגודי עניינים לנסות להכניס עמדה במסגרת הפשרה כדי שבית המשפט יהיה ער לדברים האלה במסגרת ההחלטה שלו, ולהבטיח את היתרונות. למשל, אם אמרנו שהיתרון הכי מרכזי של האכיפה הפרטית הוא באמת שכסף יגיע בסוף לנפגעים, לחברי הקבוצה או לחברה, אם זו תביעה נגזרת, אנחנו היינו מאוד מעורבים בשנים האחרונות בעמדות במסגרת הפשרות שמדברות דווקא על הטכניקה של המנגנון, איך מחלקים את הפיצוי לחברי הקבוצה. עד לפני כמה שנים היו שמים הודעה בגלובס בעמוד 17 למטה, מי שהיה בא היה בא, מי שלא היה בא הכסף היה נשאר אצל הנצבעים, כולם היו הפי בסוף כי היו באים עשרה בעלי מניות וכך היה מסתיים העניין. אנחנו למשל ייסדנו איזשהו מנגנון שהחלוקה מתבצעה דרך חברי הבורסה ללקוחות באופן אוטומטי לחשבון הבנק, וזה העלה באופן דרמטי את אחוז הפיצוי, כי באמת חשבנו שאחד היתרונות הכי גדולים הוא האפשרות לפצות את בעלי המניות, זה היתרון הגדול של האכיפה הפרטית, ואם אנחנו לא ניצור מעורבות שתוציא את הדבר הזה אל הפועל, אז אנחנו לא עשינו הרבה. כלי המעורבות הקיימים, הזכרתי אותם קודם, מימון, מעורבות בפשרות, במקרים מסוימים גם התייצבות, תיקוני חקיקה גם שאותם אנחנו יוזמים. למשל, היה עד לפני מספר שנים מימנו תביעות ייצוגיות אבל לא נגזרות. זה ברגע שהתחום של התביעות הנגזרות התחיל להתפתח, זאת הייתה אסימטריה שלא נראתה לנו במקומה, יזמנו תיקון חקיקה כדי שנוכל לממן גם נגזרות. אני מזכיר שכל בית המשפט הכלכלי שהפך את תחום האכיפה הפרטית על הראש הוא יוזמה של יושב ראש הרשות הקודם קודם זוהר גושן, אחד מפרויקטי הדגל שלו, שאני חושב שגם תרם לכך באופן משמעותי. וכמובן אני מזכיר את הפעילות השוטפת של הרשות, כן, הרשות יכולה לחייב תאגידים מדווחים להגיש דוחות מיידיים למשל, היא יכולה לעשות את זה באופן לקוני, כלומר להגיד לחברה תצייני שההפרה של לעמדת הרשות האישור לא יתקבל ברוב הדרוש, והיא יכולה גם לחייב את החברה לצרף לאותו דיווח מכתב עם דיסרטציה של 5 עמודים שמפרט את הניתוח המשפטי למה אנחנו חושבים את זה, הרמה להנחתה לתביעה נגזרת למשל, וגם זה קרה, כלומר יכולים באמצעות הפעילות השוטפת גם לדבר עם האכיפה הפרטית במקרים המתאימים. יש פה עוד קצת מספרים אבל הם פחות חשובים, וזה. תודה.